שלום, אבי מחברת בלו-ווטר. הפעם אנחנו מציגים מוצר חדש לנו, סנן לטיפול באבנית. זה מכשיר אלקטרובר מדגם ECP1000. במכשיר הזה במשך הזמן, כאשר מרתיחים מים, מצטברת אבנית במכל המים החמים. תופעת הלוואי היא כאשר מוזגים מים, פה יש את הברז העליון שמוזג לכוס, ופה יש ברז עודפים שממנו יוצאים מים חמים כאשר יש אבנית. לצורך טיפול באבנית אנחנו נוציא את המגש החוצה, נוציא את הסנן פחם מהמכשיר, נשים בפנים את סנן האבנית, אנחנו שמים את הסנן, מסובבים מעט נגד כיוון השעון, ברגע שהוא נפל, סוגרים, הסנן במקום. כעת אנחנו נמזוג כ3 כוסות מים חמים על מנת שחומר הניקוי ייכנס למכל החם. כעת, לאחר שהחומר ניקוי נמצא בתוך המכל החם, אנחנו נבצע הרתחה. וכמו שאנחנו רואים, מהלחץ המכשיר מתחיל לפרק את האבנית ומתחילים לצאת טיפות. אנחנו נביא את המכשיר להרתחה מלאה וניתן לו להמתין עם החומר כחצי שעה. בתום הזמן הזה אנחנו נרוקן את המכל עד תומו פעמיים כ5 ליטר מים. לאחר שהכנסנו את החומר לתוך הבר, אנחנו מוציאים את סנן הניקוי, מחזירים את סנן הפחם הרגיל, פה אנחנו רואים כיצד הפירוק של האבנית גורם להוצאת מים עם אבנית. זה חלק תקין מהליך הניקוי של המכל מים חמים. ייתכן גם שיצאו מים חמים מלמטה כאשר יש אבנית קשה יותר. תודה רבה. כעת, לאחר שסיימנו לנקות את מכל המים, נדרש לרוקן כ3 מכלים, אחד אחרי השני, סך הכל כ5 ליטר מים, ובכך הבר נקי ומוכן לשימוש. תודה רבה.